קפה ראשון עם ניר ברנד, בכל יום ראשון, 10:30 בבוקר. בוקר טוב גבירותיי ורבותיי, מה שלומכם? יום ראשון, 10:30 בול, 16 בינואר, דו בשבט. דו בשבט הגיע, חג לאילנות, הכל בסדר. תשמעו, לא קל להתחיל את השבוע היום, אני יודע, העננים אפורים בכל הארץ, והגשם האלה גשמי ברכה, בט"ו בשבט אפשר לצאת ולטעת ולשתול ולזרוע, אנחנו זורעים פה ושותלים כל יום בשבוע. מה שלומכם? בסדר? מה שלום אפולה, נוף הגליל, שדרות, ערד, ירושלים, אשדוד, אשקלון, באר שבע, חיפה, קריית שמונה, מגדל העמק, אקו, נהריה, נהריה, שתיהן, חדרה, תל אביב. בסדר? ואם שכחתי אחד המקומות, דעו לכם שאתם עמוק אצלנו בלב. יש לנו היום תוכנית נהדרת, תמיד אנחנו נהדרים, זה אתם אומרים, אבל היום באמת, באמת הגזמנו. בסדר? תהיה פה מוסיקה ומוסיקה ומוסיקה וגם מוזיקה. הצ'אט שלנו פתוח, אתם יכולים להגיד לנו מה שאתם רוצים. באמת, מה שאתם רוצים. אין חידון היום. אין זמן. חידון בפעמים הבאות. יורם תהרלב. יורם תהר, אופה, אפולה, אמרנו אפולה, בוקר טוב אפולה, בוקר טוב קדומים, בוקר טוב קריית חיים, בוקר טוב קריית ביאליק, בוקר טוב קריית מוצקינים, אנחנו כבר בסביבה, בוקר טוב נשר, בוקר טוב קריית עתה, בסדר? בכל המקומות האלה אנחנו בוקר טוב לכם, ולכן יש איזו תחושה קטנה, קלה של אופטימיות, בתוך הזהירות, בתוך המסכות יש תחושה קלה שמתחילים כבר לראות את ה... את השמש מבעד לעננים. זה שיש עננים לא אומר שאין שמש. השמש פשוט מאחוריהם. חשוב מאוד לזכור את זה, נכון? יש לנו מוזיקה נפלאה, ואוכל אני רוצה לפתוח בשיר. לא אשיר אותו, כי תהיה פה מלא מוזיקה, אני רוצה לקרוא אותו. יורם תהרלב. אתם זוכרים את אסתי קץ בשבוע שעבר? היא שרח, בית ופזמון מתוך השיר הזה, ביקשתי אותה. וזה שיר נהדר, זכרתי, אתם ודאי זוכרים אותו, כי הוא היה בפסטיבל הזמר והפזמון, 1972, זוכרים את זה? מוצא יום העצמאות, פסטיבל הזמר והפזמון בכל בית בישראל, כי היה רק ערוץ אחד, גם היו שירים נהדרים. אז יורם תהרלב כתב, וילנסקי הלחין, אשא עיני אל ההרים, זוכרים את זה? הלך אבי ולא עמד, בתרמילו פנקס שירים, ישתי מימיו בין ההרים, והד עונה לו מן הקד. קרן שמש, קרן אור, אצבעות, אצבעות, זהב וטוהר, איש הולך אל מול הזוהר, וקינת יונה וטור. קרן שמש, קרן זוהר, קרן שמש, קרן אור. יורם תהרלב, כמה יפה הוא כותב. אשא עיני אל ההרים, האם שקיעה היא או זריחה? איזים איתו ופרפרים, כחולים ראשי הדרדרים, האם קמילה היא או פריחה? קרן שמש, קרן אור. אשא עיני אל ההרים, בצל חרוב אבי שכב, מתרמילו הציפורים לוקטות בבוקר פירורים ומביאות לי את שיריו. קרן שמש, קרן אור, אצבעות זהב וטוהר, איש הולך אל מול הזוהר וקינת יונה וטור. קרן שמש, קרן זוהר, קרן שמש, קרן אור. מה אגיד לכם? ידע לכתוב האיש הזה, נכון? יורם תהרלב, מנוחתו עדן, אני רוצה לקרוא לכם עוד אחד, ותכף תהיה פה מלא מוזיקה. רגע, כפר בלום, בוקר טוב. בוקר טוב, חספין רמת הגולן. או, בטח רמת הגולן עכשיו עם כל המים וכל העננים וכל הקור הזה. חספין רמת הגולן. בוקר טוב מראשון לציון. סלאמו עליכום, ראשון לציון. שיר מרגש, סבתא, סבתא. נכון. מרעננה, בוקר טוב, בוקר טוב רעננה. הנה עוד אחד מרגש של יורם. אתם מכירים אותו, אבל אני לא אשאיר אותו, כי יהיה פעלה מוזיקה, זוכרים, דיברנו על זה. אבל את הפזמון אולי אני מוכן לשאיר, כי הפזמון דווקא מילים. רוחות חם, אבל אף פעם לא, רגע, אף פעם לא שמעתי את השיר הזה כפי שהוא כשקראתי אותו. תמיד הכרתי אותו, ואני חושב שהלחן קצת עושה לו חטא, לא אמרתי כלום. רוחות חמות נשבו בינות עצי האורן, ורחש ממטרות עלה מן השדות. בתוך שיער ראשה הלבינה הציפורן, וכף ידה קטנה הלבינה בידו. בשביל אל הבריכות פסעו שלובי ידיים, וכוכבים נשרו למים עם הטל. ותן בודד צחק הרחק בתוך הליל, והיא אמרה, אתה כל כך יפה חייל.
והיא אמרה לו, הן מחר תצא לדרך, את תרמילך ארזתי שאותו תיקח, לא שמתי בו מכתב, לא פרח למזכרת, הן אם תזכור, תזכור, ואם תשכח, תשכח. אני שומע אתכם בבתים, אתם שרים, טה-רה-רה-רי-רה-רה, טה-רה-רה-רי-רה-רה, טה-רה-רה-רה, אלונה טוראל כתבה את הלה-רה-רה. ועת חזרו בשביל בין הבריכות עם שחר, דמעות הטל ניטלו גדולות על קני הסוף, והוא את כף ידה אחז ביד בוטחת, והיא הביטה בו מתוך מסך שקוף. והוא אמר לה, ילדתי, אני אחזור עוד, גם אם רחוק אלך, ליבי נשאר איתך, והיא החזירה לו בלט את הציפורן, הן אם יזכור, יזכור, ואם ישכח, ישכח. והוא הלך לקרב את החמה הנצה, ולא חזר משם רבים, ימים רבים כל כך. והיא יודעת שהוא לא יחזור לנצח, והיא עוד מתפללת שהוא רק שכח. טה-רה-רה-רי-רה-רה Da-ra-ra-ri-da-ra, da-ra-ra-ra, ra-ra-ra-ra. נכון? יש לי פה דף עם חדשות נהדרות. חדשות נהדרות. לפני כמה פעמים ביסרתי משהו בתחום הזה, ואחת הצופות שאלה, רגע, זו תוכנית מוזיקה, או תוכנית בידור, או תוכנית בריאות. ובכן, בהתליה. בידור ומוזיקה תורמים לבריאות, בריאות טובה מייצרת יותר מוזיקה, מעגל סגור. על זה לא חשבתם. תכף אני אקרא לכם את זה, כי זה אלה באמת באמת בשורות טובות. אבל לפני כן תגידו בוקר טוב לאורח מצוין שיש לי. בני הבכור, דין, בוקר טוב. מה שלומך? מצוין, אתה? אני מצוין, תודה רבה. אנחנו ישנו מרחק 5 מטרים אחד מהשני במשך הלילה, וזה כיף לראות אותך גם פה. נכון. לפני 10 שנים, לקחת את תרמילך, קמת, נסעת ללימודים ב... הולנד. הולנד. הולנד, כן, כן. ותואר ראשון עשית באוטרכט, נכון? כן. באוטרכט נמצאת משהו כמו שעה מ... 20 דקות חצי שעה מאמסטרדם. 20 דקות חצי שעה מאמסטרדם. כן. ותואר שני כבר עשית באמסטרדם, היא לא הבירה, הבירה של הולנד, בהאג. אמסטרדם הבירה, אבל בהאג יש את כל המשרדים הממשלתיים, אז זה קצת מבלבל. בדיוק. ואחר כך, ומאז אתה עובד בעבודת חלומות, שהיא מקצוע סופר מעניין. כן. אחר כך אני אבדוק בדיוק מה זה המקצוע הזה, כי לי אפילו קשה להסביר אותו. שמעתי אותך אתמול מסביר אותו, והתחלתי קצת להבין מה אתה עושה. כן, צריך להיכנס לזה קצת באמת. אבל לפני הכל אתה בכורי. נכון. אז תגיד בוקר טוב לקהל הנפלא שיש לנו כאן. בוקר טוב, בוקר טוב לכולם. נשים, גברים, מורים, מורות, מנהלים, מנהלות, גננים, גננות, מפקחים ומפקחות. נשים רציניים. נכון? כן. מכל הארץ. מכל הארץ. מכל הארץ. אנחנו מכירים כבר זמן מה, סיפרתי לך על התוכנית הזו, אבל היום אתה מכיוון שאתה בארץ. אתה האורח שלנו. כן, נכון. בסדר? 4 שירים תשאיר לנו, ותכף נציג את הפרויקט המקסים, שהוא האורח השותף שלנו הבוקר. הם נמצאים ונמצאות כאן, ותכף לפני כן שיר. בסדר? בטח. תקרב קצת את המיקרופון אליך. כן. או שאתה תתקרב. איך עכשיו? בסדר, שומעים? יותר טוב? טוב. ונתחיל עם שיר של האומן ששנינו אוהבים. כן. עידן רייכל. כן. רייכל הזה... מספיק לשבת 2 דקות בהופעה שלו, בשביל להתחיל... להרגיש. להרגיש, יפה. אמרת את זה יפה. כן. אני הייתי, אז אני יודע ממקור ראשון. היית, נכון? כן. איפה ראית אותו בחול, לדעתי, נכון? לא, בתל אביב כמה פעמים. בתל אביב? כן. חשבתי שראית אותו... גם פעם אחת באמסטרדם, נכון. במילקי ווי באמסטרדם. כן, כן, כן. נכון? כן. בוא נראה בינתיים מה אומרים. לפני שאתה תשיר את יש בי עוד כוח. בוקר חורפי מחולון. נהדר. בוקר חורפי מחולון, מאסטרו, התברכת בבחור מקסים. תודה. אומר זאב גוטמן, או שזו רעייתו של זאב גוטמן, אני עוד לא הבנתי בדיוק אם זה אדון או גברת גוטמן, ברוכים הבאים שניכם. תודה. רינה גוטמן, רינה גוטמן, אומרת שהתברך בחור מקסים. תודה רבה רינה. יש בי עוד כוח? כן. יש לך עוד כוח? תמיד יש כוח. בטח. כשהלכת חייך לי ירח נתן את אורו בחלון והלילה כבר לא מפחדת לבד להיות ולחלום הנה שוב זה אתה שנוגע אתה
קל לחכות, והשמש היום מאירה לי לצאת אל הים הגדול. יש בי עוד כוח עכשיו, רק תניח, הכל כבר נחתם ונסגר, והלב מתרפא והגשם נפסק, אז חוזר שוב הריח, האביב שוב מגיע, ושוב זה אתה שנוגע, אתה שבורח. תדע, אין לי רגע אפילו דקה לחכות, והשמש היום מאירה לי לצאת אל הים הגדול. היום מאירה לי לצאת אל הים הגדול. יפה, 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 יפה או לא יפה? יפה, יפה, יפה. דואט נפלא, כותבים גנטיקה מוצלחת, כותבת שרה, תודה רבה. בוקר נעים, קטי איילנד בוגן. או, רואים אתכם, רואים אתכם. בוקר טוב, פיתחו עוד מצלמות. תאמינו לי, אתם הרבה יותר יפים מה שאתם חושבים. פיתחו מצלמות. את לא יודעים איזה חדווה זה מייצר. תודה רבה לכם. יעל נוסבאום, בחור מקסים, תזכר לרוב נחת. תודה רבה. נתן פארי, דואט נפלא, תודה רבה. כרמל אומרת, אב ובנות, תענוג צרוף. להזין לכם, תבורכו. איי שמיר, גברת שמיר, הבחור שם מקסים, מזכיר את שירת אחותך. אוקיי, אני אקח את זה. אוקיי, זה It's running in a family. לגמרי. אתם משפחה מוכשרת, ברכות כל הכבוד לקול של דין, אומרת מרים קופפר. תודה מרים. מרים קופפר, אני לא ממשיך את התוכנית עד שלא כותב לי מילה על הליווי, כי את תמיד מתייחס גם לליווי. אני לא זז, את לא כותב מילה על הליווי. אני מחכה, יש לי זמן. אני בבית, מה אכפת לי? הליווי, ברור. זהו, קיבלת. כן, לא, מרן קופר יכולה במילה אחת להכיל עולם שלם, התפוח לא נפל רחוק, כותבת מלי, נחת ואושר, כותבת סילביה, קנוביש, שם יפה, אבל פשוט, קנוביש? מה זה קנוביש? קנוביש זה שם. פשוט מדהים, איזה דואט מופלא להתחיל איתו את הבוקר. תודה רבה. דין ברנד, תגיד לי רגע מילה לפני שאנחנו עוברים אל... תכף אני אציג את השאר. כן, מה קורה בהולנד עכשיו? הולנד כרגע בסגר, מה-19 בדצמבר, הם החליטו לפתוח לפני כמה ימים חלק מהחנויות וחלק מהעסקים, אבל כל עסקי ההסעדה למשל עדיין צריכים להישאר סגורים עד סוף ינואר, ככה זה נראה. אין מסעדות, אין ברים, אין בתי קפה, אין ברים. אין קולנוע, אין כן, תיאטרון. מוזיאונים, גלריות, תיאטראות, אין, הכל סגור. הקונצרט חבאו של אמסטרדם סגור? כן, כל, כן. חסלוטן? כן. כל התרבות באמסטרדם כרגע סגורה, אבל יש לחץ שהולך וגובר על הממשלה לפתוח, כי הם מסתכלים מה קורה במדינות מסביב, בבלגיה, בגרמניה, והכל שם פתוח, כמו פה בעצם, והלחץ פשוט גובר על הממשלה, ולא ייקח עוד הרבה זמן לדעתי עד שזה יסתיים שם גם. זאת אומרת, הלחץ הציבורי יכריע, יכריח את הממשלה. כן, אי אפשר להתעלם כשזה גדל, כן. בתקווה. איך ההולנדית שלך? קיימת. קיימת? כן. תגיד לי משפט בהולנד, תגיד לי בבקשה, בהולנדית, לא בהולנד, תגיד לי בבקשה, ברוכים הבאים כולם. Welcome on the mall. אני שמח לראותכם. Ik ben heel blij om jullie te zien. אני מאוד אוהב את אבא שלי. Ik hou heel erg van mijn vader. הוא אומן נהדר. Hij is echt een goede artiest. ואני מאוד שמח. En ik ben heel blij. שבכל יום ראשון בבוקר. Om op zondagochtend. אתם והוא. Jullie en hij. נפגשים. Samen bijkomen. בהצלחה. סוקסס. שבוע טוב. גוי וייק. ו... אין. תהיו בריאים. אין גזונדייט נוח, אה? יפה מאוד. סטרקט אין גזונדייט. אמרנו גזונדייט, אמרנו גזונדייט. הנה חדשות טובות שמגיעות אלינו ישר מהמחלקה האונקולוגית, לא להיבהל. מחלקה האונקולוגית, בית חולים איכילוב. כותב הבוקר דוקטור עידו וולף, אוקיי? חדשות נהדרות. פחות סרטן.
נתוני הסרטן בארצות הברית מראים בבירור החל מ-1990. הסיכוי לחלות בסרטן יורד, יורד. הסיכוי למות מסרטן יורד. יש הרבה פחות מוות מסרטן ממה שציפו. הסיבות העיקריות, אבחון מוקדם, מניעת אישון, וכנראה שאורח החיים המערבי המודרני לא רע בכלל. אפשר להוריד עוד את התמותה והתחלואה אם נימנע מאישון, נקפיד על אבחון מוקדם לפי כל ההמלצות, נימנע מחשיפה מוגזמת לשמש, ונקפיד על הדיאטה הים תיכונית שיש לנו כאן בישראל. אתם בטח מבינים את זה, נכון? שמן זית וכו'. לא מסובך. יש אומנם תרופות חדישות ונהדרות לחולי סרטן, אבל למה בכלל להגיע לשלב בו יש סרטן? עדיף למנוע ולא לטפל. עדיף למנוע ולא לטפל, וזה לא אני אומר, אני רק מצטט דברים בשם אומרם, כידוע, ככה אני מביא גאולה לעולם, דוקטור עידו וולף, מנהל המחלקה האונקולוגית בבית החולים איכילוב, במרכז הרפואי תל אביב. נכון, אלה חדשות נפלאות לכתוב את הבוקר? תראו בבקשה את הקליפ הבא, כי הוא דוגמה מייצגת של מה שתראו פה תכף. ילדי מרכז המוסיקה ביפו. הנה שיר של יוני רכטר, אלי מואר, שיר שהיו צריכים לקרוא לו, שיר אחד בספטמבר, אבל גם כך הוא נהדר. הנה, זה נקרא כל עוד. בבוקר בהיר של תשרי אל בית הספר שוב יוצאים הילדים גבר הולך אחריו משגיח רואה לא נראה ורק אחר כך הוא עומד שם ורואה איך עוד שנה פה נפתחת כמו כל שנה בסתיו איך בן הולך לו לבד ואב בעקבותיו lovely. נכון שהם מקסימים? סטיבי שר, isn't she lovely? אני מגדיל את זה, aren't they lovely, הם מקסימים. אני רוצה לדבר עם האיש שמנהל את זה. הוא נמצא כאן והוא קודם כל ולפני הכל מתופף נפלא. שכבר ניגן עם בוקר טוב רן שמעוני. בוקר אור, שבוע טוב. מה שלומך? ברוך השם, נהדר. תודה רבה שבאתם.
תודה שהזמנתם. בבוקר לא פשוט, מלא עננים, מלא גשם, מלא ככה, ואנחנו פה בשביל להביא שמחה. בסדר, ולעלות על נס את מה שאתם עושים כל כך יפה. איך קוראים לפרויקט שלכם? הפרויקט נקרא פרויקט ילדי המוזיקה. כן. בוא רק נסיים עם הקרדיטים ונהיה חופשיים לדבר. יש זמן לקרדיט, אל תדאג, אבל מה הרעיון? הרעיון מבוסס על ואהבת לרעך כמוך. הפרויקט כולו פרויקט שמבוסס על אהבת חינם ומוזיקה. והרעיון היה להגיע לפריפריות, לאזורים שהשכלה מוזיקלית אחרי צהריים לא מונגשת בהם כל כך, לאתר את הכישרונות המדהימים האלה. חלק מהם נמצאים פה היום. חלק להקה צבאית או משהו, והם פועלים משהו צהל, נכון? היו צריכות להגיע עוד בנות, אבל יש בידודים ועניינים כאלה שמנעו מאיתן להגיע. אנחנו שולחים להם מכאן אהבה, אהבה ובריאות. ותודה רבה. כן. ובגלל שאני מגיע מתעשיית המוזיקה, אז יש לנו המון מין מטריה מקצועית של כל התעשייה על כל התחומים. זה האומנים והמוזיקאים וחברות ההפקה. והאולפנים, ויש פה מין מסה כזאת מקצועית, שהמפגש הזה הוא פשוט קסום, אין לי מילה אחרת. וכל המסר היה להעביר ערבות הדדית בעם, ופשוט לעשות טוב. פשוט לעשות טוב. איך זה פועל? פעלתם, נגיד, מי עומד מאחורי הפרויקט הזה? מאחורי הפרויקט הזה בהתחלה עמד אני בלבדי. ברצינות? כן. אתה יזמת את זה? אני יזמתי את הפרויקט, כן. למה? מאיפה זה בא לך? איפה אתה גדלת? אני גדלתי בקריית ביאליק, שאמרת שיש פה חבר'ה מקריית ביאליק, אז תמסור להם דש. רן שימוני מוסר דש לקריית ביאליק. בוקר טוב, קריית ביאליק. אני גדלתי בקריית ביאליק, ונהייתי מתופף בדרך פלא, וזכיתי... למה בדרך פלא? כי אף אחד אצלי במשפחה לא, אני לא בא מרקע משפחה מוזיקלית. החינוך המוזיקלי לא נדחף דרך הבית. לא. אוקיי. כאילו, השכנים נדחפו על ידי המרפסת שלי עם התופים, זה מה שקרה. וזכיתי לקריירה נהדרת. אתה ניגנת עם אמנים כמו יהודית רביץ. נכון, יהודית. ירמי קפלן. ירמי קפלן הנפלא. נכון. ירמי קפלן כל כך מוכשר, הוא יכול להלחין ספר טלפוני, וזה מעניין. חלק מהאלבומים האחרונים של אריק איינשטיין. באמת? כן. וואו. עמי פורטי, שולי רנד, ארז לברי. שמעוני, הכבוד שלנו שהגעת הנה רק גובר. תכף נצטרך להגביע את התקרה. אני יכול להיות שהופעת עם יהודית בתיאטרון ירושלים ב-2009. כן. אז ראיתי אתכם, זו הייתה הופעה נפלאה, ואני עדיין זוכר את זה. גדול. תודה רבה. רגע, לפני שאנחנו מתנפחים בקרדיטים, בוא נעשה ככה. בוא נציג את מוריאל. מוריאל חן הרוש. מוריאל חן הרוש. כן. או השם הבמה זה MC הרוש. MC הרוש. מוריאל חן צ'ן הרוש. בוקר טוב. בוקר טוב. איפה את גרה? ביפו. ואיפה ביפו? ביפו ד'. יפו ד'. רחוב? לא צריך מספר בית. מחרוזת. מחרוזת, בטח. יפו ד'. צמולה, הפעמונים. ליד אודיטוריום, אניס. בול. נכון? ואיך שמעת על הפרויקט, מה יביא אותך, מה האודישנים וזה, כמו כל הסיפור? זהו, האמת שזה סיפור מצחיק. אח שלי שר, וחבר שלו מתופף בבית ספר. איזה בית ספר זה? זה עירוני זין? לא, בילדה מוזיקה. בפרויקט, אוקיי. כן. הוא יום אחד הגיע הביתה ואמר לי, מוריאל, הייתי באודישן לאיזה מקום פה ביפו, ואני, יב, אני המוזיקאית מבינינו, מה? ואז ישר אמרתי לו, תסדר לי גם פגישה. ובסוף יצא שאני כבר 3 שנים במקום הזה. גדול. ואת תלמידת י' ב' עכשיו? כן. באיזה בית ספר? בפרויקט הילה. פרויקט הילה. פה ממש במה זה. גדול. פה קרוב, במה זה. בואו נשיר. אבל לצמד שלכם מצטרפת עכשיו המנהלת המוזיקלית של הפרויקט, נכון? אלמגוב. שיש לה שם יפה נורא, אבל היא לא קשורה לה למשפחה. קוראים לה אלמגוב. נכון. ובזמן שהיא עושה את דרכה הנה, היא אומנית בפני עצמה, היא הוציאה אלבום משירים שלה, ובואו נראה כמה זמן נשארנו בתוכנית היום. אני חייב לומר שהיא מהאיכותיות, היא מארץ ישראל הטובה של פעם, ואני ממליץ לכל מי שצופה בנו עכשיו להיכנס, לשמוע אלבום מופלא. איפה זה? בספוטיפיי, ביוטיוב? אני כאילו חותם על זה. כן. איפה זה? בספוטיפיי, ביוטיוב? באפל מיוזיק, ביוטיוב, בכל הפלטפורמות. בואי נתחלב במקומות רגע. אלמה, בואי. בוקר טוב. בוקר טוב. אני רואה שהתאמנו חולצות היום, בסדר? אנא, שבי. הפסנתר נשתף. ונשמע שיר שכתב אביתרוש, בסדר? אני קורא לו אביתרוש, כי אני גדלתי עם מאיר אח שלו. אוקיי, בשכונה, באר שבע, עומר,
ואביתר ראש הקטן היה באמת, כמו שמכירים את השיר אביתר של מאיר בן, אביתר מתרוצץ, ואז היה בחור מקסים ויפהפה וכישרון פצצות. אני רק אציין שבשנת 2019 הפרויקט עשה מופע מחווה למאיר, זיכרונו לברכה, והתארח שם אביתר ויובל בנאי ועוד חברים, כמו שהיה צבא לבסטרדה. כמה שנים, זה פחות או יותר עכשיו הזמן שבו הוא נפטר. נכון, זה באזור, כאילו... אז נקדיש למאיר את השיר הזה? למאיר את השיר הזה? אז ככה, אלמה גוב פה, אין קשר למשפחת גוב. I wish. אני חושב שהם היו רוצים להיות משפחה שלך, כפי לפי מה שאני הבנתי, ואמסי הרוש ורן שמעוני. הנה פרויקט ילדי המוזיקה ביפו. בבקשה. אסור לך לחשוב שאת כל כך היפה, צי לטיול או צריכה, רחוקה מהבית, השביל לחזור נמחק, הולכת על חבל ארוכים, בלי לדעת למה, בורחת ואין רודף, את ברחה עוד מעט, רק להפסיק לחשוב, אנשים עייפים רצים ברחוב, היינו פה כבר קודם בתפקיד הפוך, הליכה מהירה
לחבק אותך. תודה רבה. אמרתי לכם או לא אמרתי לכם? הפתעתי אותך פה? מאוד. יש לי רעיון, יש שם כיסא. בטח. את מוזמנת לשים אותו כאן? לא, לשים אותו כאן. להיות בפריים. למה? כי אני רוצה עכשיו לציין, בואו תסתכלו אליי כאן, אתה, איפה אתם? איפה אתם? בוקר טוב. היה מקסים, שיר של אביתר בנאי עם רן שמעוני ומוריאל חן הרוש ואלמה גוף שהיא המנהלת המוזיקלית של הפרויקט. אתמול, 15 בינואר, יום פטירתה של לאה גולדברג. לאה גולדברג שהייתה קודם כל פרופסור לספרות באוניברסיטה העברית, אדם צנוע, ביישן, לא דחפה את עצמה קדימה, אבל הלכה לעולמה לא מדי מבוגרת, ממש לא, ב-1970, 15 בינואר, שזה אתמול, אז לכבודה, נשיר שיר? נשיר שיר. מיקילה, הלחין את זה. כולם פה חברים היום, נכון? מיקילה ואביתרוש ו... שמות של ילדים הכל. נכון? כן. שמות של ילדים, מיקי, מיכאל גבריאלוב, שזו הזדמנות לברך אותו לנישואי בי. לנישואי ביתו שירה, מזל טוב מיקי, ואנחנו גם באופן פרטי. לא להרדם מהשיר הזה, אבל זה השיר אחד היפים בכלל, גם לחן, גם מנגינה, מילים כאמור לאה גולדברג, מיקי לגבריאלו, וזה הולך ככה. אילנות כל כך כבדים כופף הפרי את הבדים זו השעה המרגיעה בנרדמים הילדים אל הבקעה מן הגלעת תלה שחור ורח ירד כבשה פועה בוכה בדיר, זה בנה הקט אשר עבד. ישוב תלל חק האם, ישכב בדיר וירדם, והכבשה תשק אותו, והיא תקרא אותו בשם. נסתר הלל בין הבדים והנביא הגלעדי יורד דומם אל הבקעה לחזות בשנת הילדים ישוב תלל חק האם ישכב בדיר וירדם והכבשה תשק אותו והיא תקרא אותו בשם אילנות כל כך כבדים כופף הפרי את הבדים זו השעה המרגיעה בנרדמים הילדים יפה תודה יפה דין ברנד בוא נראה מה קורה פה עוד קודם. משפחת גוטמן כותבת עוד קצת למעלה, מוריאל המוכשרת. כבוד גדול. נעים. שירה של סילביה שפייכר חפץ כותבת, שירה של מלאכים, מעוררת את הנשמה, צלילים מרגשים, תודה רבה, זכינו. אני מסכים. מדהימות. כותבת קנוביש. קנוביש. שלכם, הבאתם קהל ביתי. ציפי כותבת מדהימה.
עלייך, תודה רבה. מקסים, מלכה אופר כותבת, תודה רבה. מורה למוכשרת, כבוד גול כפיים, אמרנו, איריס, לישה אומרת, אוקיי, עוד שנייה. ביצוע נפלא של מוריאל, והליווי נשמע מקסים, גם המרקם, נפלא. גם הלחן. לחן במרקס. גם המרקס. המרקס הוא שייקר. שייקר. גם המרק נשמע טוב. נכון, שייקר זה שניים כאלה יותר שהם ממש בתוכם. זה מרקס. זה מרקס? כן. אז זה שייקר? אצלנו זה נקרא גנזה. גנגה? גנזה. גדול, הנה למדנו גם את זה. ממש נהנית, תודה ליוזמה ברוכה, כותבת סבתא, שלום סבתא. לא שוכחים אותה, כותב נתן פארי, או גברת נתן פארי, כנראה על... לאה גולדברג, רואים אותה על השטר, נכון. יהודית, על פרויקט נפלא וחשוב, תענוג לשמוע את הקולות והצלילים, תודה רבה להסתדרות הגמלאים. זו הזדמנות נהדרת להודות. התוכנית הזו לא, בסדר, אני נחמד, אבל מעבר לזה, יפה בן דוד, סימה בן כנען, ואירית עזרה, ובוריה שכטר, ובמחלקה אחרת יונתן אברהם. בוקר טוב, יונתן אברהם. שיר מקסים, חנה פסח, שירה נהדרת, בוקר מקסים של מוריאל ושל כולם, רינה מורלי. מלטילדה חנוני אומרת, דין, יש לך קול נעים מאוד, תודה על תוכנית השירה בקולות ונגינה יפהפיים. קטי אלינבוגן, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, קול מרגיע ונעים. אוקיי? אנחנו חוזרים אליכם. בוא עוד שיר אחד שלכם, שנקרא גם יוני רכטר ואלי מוהר. ונגיעה אחת רכה. נכון? נדמה לי שזה התחיל כשיר של בחור, נכון? בקול של בחור, הפוך, זה התחיל בקול של בחורה, ואז גידי גוב ביקש לעשות זה, כי נורית גלרון עשתה את זה ראשונה, נכון? כן. אז בכל מקרה, אלי מוהר ידע לכתוב, איזה בוקר נהדר, הניה רפנר, תודה רבה, הניה. רוצים גם שיר נוסף בבנך המוכשר, יהיה, לא אחד, שניים יהיו. הבוקר קצר, תראו, הבוקר אנחנו מתקדמים בקצב משביע רצון. אין חידון, כמעט ואין וידאוים חיצוניים, ואין הקראת שירה. היום הבאנו מלא כישרון. הכל לייב. הכל לייב, נכון. מלא כישרון אלינו הביתה, וכדאי שהיא שמע ויראה. אז בואו נעשה נגיעה אחת רכה. אני אפנה את כיסאי לטובת אלמה גוב ורן שימוני, אבל הכל, אני יודע, שמעתם כבר קודם, הוא של אמסי הרוש, מוריאל. חן הרוש, מאיפה בא? מוריאל זה שם נולדת איתו? מוריאל זה שם ראשון וחן זה שם שני. ברצינות? כן. גדול. מה הורים, מה עושים? אבא, אמא? כעיקרון, אבא נפטר. ועם אמא כאילו אין קשר. אוקיי. אז אתם גדלים... אני גרה אצל סבתא. מה את אומרת? גרה אצל סבתא. תבורך סבתא. אמן. רשת שלום לסבתא שתהיה. אין עליה. איך לא לסבתא? דבי. דבי מה? דבי לוגסי. לוגסי. דבי לוגסי, אנחנו אומרים לך מפה. אישה יוצאת דופן. אני בטוח. אני רואה את הנכדה. אני רואה את הנכדה. אז מוריאל, דברים קורים בחיים. אבל תראי אותך. תראי אותך. וזו רק ההתחלה. מפה את ממריאה, ואני מאחל לך פה בשמי ובשם. הגמלאים פה, בהצלחה. תודה רבה. תראי את התגובות, זה הכל. שיר הוא שיר, אמן, נפלא, תודה, ניר, נשמח ללינק של ההקלטה הזו, בבקשה, תמסור לרן שלילך מבקשת, אני עובדת איתו. מה היא ביקשה לילך? לינק להקלטה הזו, תהיה, אחרי שהתוכנית הזו נגמרת, אנחנו אורזים אותה יפה יפה, ואנחנו משגרים לינק של התוכנית הזאת מיוטיוב, כך שאפשר לראות אותו בלי הפרעה באיכות הכי טובה שיש, דרך יושבי ראש הסניפים, כמובן שלרן ולמוריאל ולאלמה יהיה לינק משלהם, הם יוכלו להעביר לכם, אבל הגמלאים, וגם האנשים שרואים אותנו בפייסבוק. יש גם בפייסבוק, כי אנחנו לייב בפייסבוק. תוכלו לראות את התוכנית הזו גם עם סיומה וגם לינק בפייסבוק וגם אצלי. לא תוכלו להתחמק מאיתנו. הנה נגיעה אחת, רכה אלי מוהר, יוני רכטר ואלמה גוב תחליפתי ליד פסנתר. רק להגיד שבמופע מחווה זה היה דואט שלי ושל שי צברי. שזכיתי. יפה, זכיתם שניכם. לגמרי. כשישבתי מולך מבלי לדבר כי הכל כבר נאמר ויכולת לחוש שקשה לי מאוד ויכולת לראות שמה אז עבדת פתאום לכיוון המטבח וחזרת אחרי דקה וב...
בדרך לא שמת ידך כתפי לנגיעה אחת רכה. כן אתה כה ישר וכל כך הגון ואתה לא יכול לרמות כשאתה לא אוהב אתה לא יכול וזה אי אפשר לשנות אבל כשעבדת ממש על ידי והייתי כולי צעקה אתה לא הנחת ידך כתפי לנגיעה אחת רכה ואת זה לא שוכחת ואל זה לא ועל זה אני לא אסלח לך לעולם כי את זה אני לא שוכחת ועל זה אני לא סלחת לעולם כשהייתי איתך לא היית איתי היית רק תמונה הרשית לי רק לאהוב אותך וכל חסד אחר נמנע ושום חסדים לא רציתי ממך אבל באותה דקה הייתי רוצה, הייתי זקוקה לנגיעה אחת רכה שוכחת ועל זה לא סולחת ועל זה לא אסלח לך לעולם כי את זה אני לא שוכחת ועל זה לא סולחת לעולם עכשיו אני כאן עכשיו לבדי עם הרגע הוא הקר יודעת עד כמה לבך הוא אני וכמה יופייך הקח אותה כרטיס הכניסה לתוכנית הזאת הוא אחד, כישרון. היו פה הרבה סיפורים מרגשים. כישרון. היום אתם רואים כישרון, שלושה אנשים, כל אחד בפני עצמו. וביחד המעשה הזה אותי בתור האדבוקט מספר אחת של, עזבו פריפריה, כישרון. אני חושב שכל אחד צריך לקבל הזדמנות להוציא את הכישרון שלו החוצה, ויבורכו האנשים שעושים פרויקט המוזיקה ביפו, והלוואי ויהיו עוד הרבה פרויקטים כאלה. אני רוצה עכשיו לקחת את נחתה, כי אני מכיר אתכם גבירותיו, רבותיי, אני יודע מה רמת הרגש עכשיו בבית. הטישויים עובדים קשה מאוד בבית, אוקיי? אז תראו עוד משהו, דקה וחצי, הוא דווקא מחבר, הנה, מדבר על התרגשות. הוא דווקא יחבר אותנו לתוכנית שהייתה פה שחרזאד שדי, אתם זוכרים אותה? את האומנית האיראנית המקסימה הזאת. אז יונתן מתכונן עכשיו, ואני רוצה להראות לכם דקה וחצי של משהו זכה בפרס.
כי שוב, היכולת הזאת להגיד, ספר סיפור שלם, כמו של אלכס אפשטיין בשורה או שתי שורות, אבל גם כאן בסרטון הזה, תראו, זה דקה וחצי, סרטון איראני, ואחר כך נחזור ונעטוף את התוכנית הזאת. We'll wrap it up. תראו, דקה וחצי סרטון איראני, כמה זה נוגע ללב. آشنا یان ره عشق در این بحر عمیق غرقه گشتند و نگشتند با آبالوده هلالان همه شب در این امیدم که نسیم صبحگاهی به پیام آشنایان بنوازد آشنا را الف بده حاجی اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را حواست کجاست عزیزم چراغ قرمزه اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را آقا نه. از این کیک هایی که اون دفعه دادیم بازم بله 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 حتما بابا جان بیا آقا بسن بیا بول میده یه بهتر شد این بده به اون ماشین بقیلی دست درد خواهد چی میگی بسر جون چی میگی؟ گل چی؟ بده ساقی می باقی که در جنت نخواهی یا کنار آب رکن‌آباد و گلگشت مصلا را מה שהולך פה בצ'אט, אני מתחיל מלמעלה, סילביה אומרת, נגמרו הסופרלטיבים, בגרות שכזאת. למוריאל כל פעמונים, אומרת שמיר. לימור אומרת, וואי, מרגשת, שרה אומרת, אני רואה 4-14, אני לא מבין מה זה אומר, אוקיי. מלי אומרת, קריירה מוזיקלית מובטחת למוריאל חן המדהימה. תודה רבה. כרמלה אומרת, כל הכבוד לרן הנהדר, שמצליח להוביל יוזמה כה נהדרת. מנחם, אומר או אומרת, אני לא יודע אם זה גבר או אישה או מישהו, מנחם, קול נקי וצלול כקול פעמונים. תודה. תודה רבה. ואיך מוריאל? מרו ברטוקן, אתם מכירים את השם? אוקיי, הכי טובים בעולם, מסכים. שרה אומרת כי אפשר גם אחרת. אני רואה ארבעה כישרונות. מרו ברטוקן זה זו ששרה בקליפ של כל עוד. של כל עוד. בראבו, פעם הבאה גם היא תהיה פה? בסדר? כן, בטח. בסדר. אפשר לקבל את הקישור, נתן פרי אומר, כן, יהיה קישור גם בפייסבוק שלנו אחר כך, הזדמנות להתחבר לפייסבוק שלנו, גם ביוטיוב שלנו, גם בדף של גמלאי הסתדרות המורים. בקיצור, תקבלו אותנו. לפני שאנחנו עוטפים, כי כמה רגע שאפשר, די, אתם צריכים לחיות השבוע, אהוד מנור ומתתיהו כספי, שעושה, אני ראיתי שב-15 בפברואר, הוא עושה הופעה היברידית. הוא נמצא בפירנצה כרגע, עושה הופעה היברידית. איך אמרנו קודם על ירמי קפלן, שהוא יכול להלחין את ספר הטלפונים וזה יהיה בסדר? אז מתי, אני מסוגל לראות אותו בקונצרט ישן. גם אם הוא ישן, זה אני אלך לראות את הקונצרט שלו. אבל הנה, אהוד מנור, מתי כספי, שיר שכולו געגוע. דין ברנד. כוכבים שהמתיק סודות עם סביונים ושכפים שספר כל נמש חרש ובחול נרדם מה קרה לו יום אחד שקם ונעלם אני רוצה לחזור אל הימים הכי
הימים שלי, הימים היחפים של בנימין הכן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר. היורה ירד מחר, הבית בלבנה, איך היה יבול הענבים השנה. תיכנסו הערב, יש ריבה מיטות גינה, ובלילה תתכסו כי תהיה צינה. אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי, הימים היחפים של בנימין הכן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר. ועכשיו עם יום או ליל, עם רע לי ועם טוב, אין לי רגע דל לשבת ולחשוב. לפעמים אני כמעט מדעתי יוצא, כל חיי אני חוזר לשם ולא מוצא. אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי, הימים היחפים של בנימין הכן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר. שנרדם בחול החם, שיום אחד לפתע קם, נעלם. תודה. יש לנו עוד 8 דקות בערך. אנחנו הבטחנו לכם משהו משבוע שעבר, אז אנחנו נעשה 3 דברים. זוכרים את סינים הפרדיסה משבוע שעבר? הוא יבוא, אבל קודם עוד שיר שלכם. בסדר? זה שיר מקורי. כן. נכון, מי כתב אותו? אני. את כתבת? כתבתי גם בלחתי. מילין, גם מנגינה? מילין, יצא לי ספרדית. מילין, גם מנגינה? אבאבו. כן. צבא? כן, לא? צבא? אתה הולך לצבא, הולך להתגייס? כן, יש לי עוד זמן. יש עוד זמן? יש לך עוד זמן. מה אתה עושה בצבא? להקה צבאית? להקה צבאית. כן, לגמרי. והתקבלת כבר, אני בטוח, נכון? האמת שעוד לא, התחלתי עם מיונים. יש מיונים? אבל שנה הבאה. הייתה פה לפני כמה זמן זמרת נהדרת, יונית שקד גולן, ולא קיבלו אותה להקה צבאית. היא עשתה לדעתי 10 אודישנים ולא קיבלו אותה. אני רק הודיתי לאל, קיוויתי לא להיות זה שישב אצלה באודישנים ולא קיבל אותה, חס וחלילה, אני בטוח שהייתי זוכר אותה והייתי ודאי מקבל אותה, אז שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. והשיר הזה את כתבת מילים ומנגינה, איך הוא נקרא? ירח. אה? יפה. מילה על, על מה שקורה בתוכניות הריאליטי של זמרים, של זמרות, את מרוצה מזה, לא מרוצה מזה, מה את חושבת? כעיקרון, אני מאוד מאמינה ברעיון של לקדם באמת כישרונות, אבל זה קצת נעשה בדרך עקומה. למה? בריאליטי. למה? קודם כל, יש הרבה חנופה. מה, לשופטים? מהשופטים, גם, לשופטים כאילו ממש הדדי בין המתחרים לשופטים. והאמת ששופטים שם קצת מאכזבים אפילו, כי אתה מכיר אותם בתור אומנים. רגע, יש אומנים. כמה תוכניות, נכון? יש, נכון, אני, תוכנית נגיד עכשיו אחת. אני מדברת על אקס פקטור, אבל... אקס פקטור של ערוץ 13. כן. אוקיי. Okay. גילוי נאות, אנחנו קשורים לערוץ 13, בסדר? אז ברחמנות, אבל מה? אוקיי, נסתדל. קודם כל, אני מכירה את האומנים שיושבים שם, ולראות אותם ככה בריאליטי, וככה נותנים את הדעה שלהם על כל משתתף. אני חושבת שהרבה מילים חוזרות. וזה קצת כאילו... יש גבול, כמו שאפשר לך, נכון? כאילו, ההערות ששופט יכול לתת ל... כמה אתה יכול להגיד לבן אדם שהוא מיוחד, ולכל אחד גם, אז כאילו... לפעמים לא זה יודע. נכון, אגב. נכון, אבל עדיין המחמאות נשארות אותן מחמאות, וכאילו, אתה הכי טוב בעונה הזאת, ואז אותו דבר הם יגידו לא משתתף אחריו, זה כאילו... קצת מאבד את, את האומנות. אני זוכר פעם עשיתי, השתתפתי בפיילוט לתוכנית שהייתה תוכנית נהדרת, שהייתה תוכנית שבעצם הייתה לא עם זמר נולד, עם מקהלה נולדת.
והביאו מקלות, מסתבר שיש המון מקלות בארץ, ורצו לעשות כוכב נולד של מקלות, והייתי אחד השופטים, ובהפסקה בין הצילומים באה מי שהייתה אחראית, שלא חשוב שהיא אישה מאוד ידועה בתעשייה הזאת, לא חשוב, תמירה ירדני, בסדר, ואמרה, תשמע, תהיה קצת פחות מקורי בתגובות שלך לזה, ולכן הם רוצים כאילו, אבל זה לא יצא ואני מקווה זה. גם אני בעצמי עשיתי כמה אודישנים, אז ככה... עשיתי כמה. מה, לאחת התכונות ריאליטי? זה פשוט לא רלוונטי, כי לא עברתי, אבל כן. טוב, בוא נעשה עוד שיר אחד שלכם. אני לא בטוח, אגב, לגבי סינמה פרדיסו, אולי נשמור את זה לשבוע הבא, אתם תחליטו. אתם תכתבו כאן, רוצים סינמה פרדיסו או לא? כי יש לנו עוד שלושה או עוד שני דברים. עוד שיר אחד מקורי שלהם ושיר סיום של כולנו, או שיר מקורי שלהם, שיר סיום שלנו, וסינמה פרדיסו. שהוא קצר עם נטע מימון, אתם זוכרים אותה? בצ'לו. אתם תחליטו, תוך כדי השירה הזו, אתם יכולים לכתוב כאן. הצוות שלנו, 12 הטלפניות פה יושבות ואוספות את הנתונים. בקיצור, הבנתם, נכון? בואי, על מגוב. ברותיי ורבותיי, MC הרוש. תודה רבה. בשיר מקורי. שהירח מתמלא, ליבי שלי מתמלא איתו. אם יש כוכב טיפה מועד, אחזק חזק, נסה לא ליפול, כי אתה שם למעלה, תמיד שומר. בואו נראה מה קורה בצ'אטים, למרות שנדמה לי שאני לוקח החלטה מנהלית תכף כי השעה. שפוע ענק למוריאל, תודה. שיר נפלא, כל נפלא בעצמך, מוריאל, תודה. ועד שכה לספר על מה הסוג של בנך היה קרדין, תודה רבה, רינה, מיד נגיע לביצוע אדיר, תודה. כוכבת, על מה שתחליט מקובל עלינו. סינמה פרדיסו, בואו נוריד טיפה לי את הצ'אט. רציתי להסביר מה דין עושה ולא סיימת עדיין, אתה רואה, אנשים פה מקשיבים באמת לתוכנית, זה לא ככה. מוכשרים כולם, חנה אומרת, מוכשרים כולם, תוכנית מלאת רגש ואהבה, ניר, בלעדיך כל זה לא היה קורה, תודה ענקית, תודה רבה לך, וליפה בן דוד, ולסימה בן כנען, ולעירית עזרה, ולבוריה שכטר, וליונתן אברהם. המחמאות מלאות, אתם תקבלו את כל המחמאות בטקסט נפרד, נהדר, כל פעמונים בזכות עצמך. יפה מאוד, כוכבת על יצירתית מאוד, בראבו. אז אנחנו, תראו, הבטחנו שנקליט את סינמה פרדיסו ונשדר אותו. יש לנו אותו. אתם מאמינים לי, נכון? יש לנו אותו, אבל באמת השעה 11:29, ואנחנו רוצים לעשות עוד שיר סיום. מבטיח לכם שנשדר לכם את סינמה פרדיסו עם נטע מימון בשבוע הבא. הקלטנו אותו, באלוהים, הקלטנו אותו. ועכשיו ככה, אני מזמין את מוריאל אליי. ואת אלמה אליי, כל אחד בצד אחר. אני רוצה להגיד ברשותך. כן. קרדיטים רצית לתת. נכון. כן. ששאלת מי עומד מאחורי הדבר הזה. כן. אמנם זה היה הזמה שלי, אבל לא מאחורי... לא דבר, זה מעשה ענק. אחורי הדבר הזה... יש את עמותת מקור שמקימה ומפעילה, כן. אוקיי.
מרכזי מוזיקה ברחבי הארץ, בכל מיני קונסטלציות לטובת הנגשת המוזיקה. יש את עיריית תל אביב, שתומכת ונתנה, נותנת המקום ביפו, וגם תומכת בפרויקט הזה מתחילת הדרך. זה זמן להגיד תודה רבה לרון חולדאי ולגברת יעל חולדאי. ולגברת יעל חולדאי, שהיא מלווה אותנו, והגישה את הפרויקט להיות הנשיא למתנדב, שדרך אגב, הפרויקט הזה עומד בעיקר, על שורה ארוכה של מוזיקאים מתנדבים, שמגיעים מדי שבוע בהתנדבות מלאה, לאורך זמן. את יכולת לבוא בינתיים בזמן שלנו. ומאפשרים את זה, והגברת יעל חולדאי הגישה את הפרויקט לאות הנשיא למתנדב, וקיבלנו את אות הנשיא. בא, ברצינות? כן. עכשיו אתה אומר לי, בוא נתחיל את הפרויקט מחדש. בוקר טוב לכם, גברת הרמותה, 10:30. היום עמנו זוכי עוד פרס, עוד הנדיב. אז דין, ככה. תספר לי, תודה רבה רן, תספר לי במשפט וחצי מה אתה עושה, כי הקהל במתח. קהל במתח, אני מנהל קמפיינים באינטרנט, אנחנו משווקים אותם, את המותגים השונים באתרים השונים, ואנחנו דואגים לכך שהקמפיינים יופיעו באתרים שונים, וככה נכנס הכסף בסופו של דבר הזה, ככה להפוך את זה לפשוט יותר שיווק באינטרנט, אונליין. ואם גם אתם לא הבנתם כלום, אתם בחברה טובה, כי גם אני לא הבנתי כלום, אבל הוא מצוין בזה והוא עושה את זה, ו... כתב פה אדון אחד לדעתי, סליחה על החיתות, אבל למה בחוץ לארץ? למה לא בארץ? אתה עונה או אני עונה? אני יכול לענות גם. תענה. עברתי ללמוד תואר ראשון בהולנד, המשכתי לתואר שני, ונשארתי באמסטרדם כי אני אוהב לגור שם, ופשוט החיים שלי טובים שם, ועשר שנים אחר כך אני מרגיש שם בבית, ויש לי מזל שיש לי גם את תל אביב וגם את אמסטרדם כבייס, אז כן. אם אני יכול להוסיף, מכיוון שאבא שלך כל כך מושרש פה בארץ, יש לך כמה נקודות זכות, ואני מרשה לך לגור בהולד. אז העולם גדול ופתוח, ואדם יכול לעשות מה שהוא רוצה. אדם שרת בצבא, אדם למד, אדם עשה את שלו. כל אחד בבחירות שלו ולאן שהוא רוצה להתקדם בחיים. נכון? זו הבחירה שלי, כן. אוקיי. רן שימוני מוכן? אני מוכן תמיד. מוריאל מוכנה? מוכנה. אלמה מוכנה? בוודא. אנחנו נפרדים מכם היום, 16 בינואר 2022. ככה, תהיו בריאים, תהיו אופטימיים, מסכות, ראיתי פה תגובה קודם על השמש, כל העניין הוא מידתיות, לא פחות מדי שמש ופלורסנטים, מצד שני גם לא להתפרע עם השמש, אתם יודעים בדיוק למה הכוונה, לכו להיבדק, בעניין גילוי מוקדם, זוכרים את דוקטור עידו, לכו להיבדק, אפשר להציל חיים, לא להגיד מחר, לא להגיד לא צריך, לכו להיבדק, קופות החולים שלנו עושות שירות מצוין לכולם, כל אחד יכול להיכנס ללא עלות ולבדוק את עצמו ולהישאר בריא, כדי שנוכל להיפגש פה, גם בשבוע הבא. הנה אנחנו מגיעים. מוכן רן? 1, 2, 3, and! You never know how much you hurt me. Wait a minute, can't you see that I'm gonna fall from the stars straight into your arms? I feel you. I hope
גבירותיי ורבותיי, תודה רבה על זמנכם, תודה רבה על נדבת הלב. אנחנו ניפגש כאן גם ביום ראשון הבא, 10:30, בולבואו, אביאו מי שאתם אוהבים, ובעיקר שימו על עצמכם בריאים ושמחים. תודה רבה.